פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם משבת זו פרשת וישב שנת תשע"ח היא הפרשה המקדימה את ימי החנוכה בדרך כלל. ישנם שנים מועטות שהפרשה המקדימה את ימי החנוכה היא פרשת וישלח, משום שפרשת וישב כבר חלים ימי החנוכה. השנה הפרשה המקדימה את ימי החנוכה היא פרשת וישב, וכבר הזכרנו לא אחת שכאשר חל חג או מועד או אירוע במהלך השבוע, כותבים לנו רבותינו הטור, וכך מופיע בשלה, יש לזה רמזים בפרשת השבוע. אז כמובן שישנם גם בפרשת השבוע פרשת וישב, וגם בפרשת שבוע הבא פרשת מקץ, שזה עיצומם של ימי החנוכה כבר, יש רמזים לחנוכה. הרמז הראשון מופיע בשלה הקדוש, מגלה עמוקות, אופן ריש נון בית. למגלה עמוקות יש 252 ביאורים על המילה אברנה. בפירוש האחרון במילה אברנה כותב שמה מגלה עמוקות: אנטיוכוס גימטריה יוסף, מלך יוון גימטריה יוסף. טוב, הדבר ראשון, הוא מחבר את יוון ואנטיוכוס ליוסף. אז כאן אתה לא צריך רמזים. באותו רגע שאתה מחבר את יוסף לימי החנוכה, אז מילא הכל מתחבר לך באופן ישיר. חנוכה, יוסף, הכל מתחבר לחטיבה אחת. ממשיך המגלה עמוקות ואומר, ואמרו היוונים, כתבו לכם על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל. מה העניין לכתוב על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל? בגלל ששור מסמל את יוסף, כפי שנקרא בעזרת השם בפרשת וזאת הברכה, בכור שורו הדר לו וקרני ראם קרניו. אז מילא השור מכוון כנגד יוסף. אז היוונים כיוונו את עיקר העבודה שלהם, את הר הקטרוג שלהם, על מכירת יוסף. לכן היה כתוב, לכן כתבו לכם על קרן השור, הוא לא אמר לכתוב על האוזניים של החמור, על הקרן של השור, כי הכל היה מכוון כנגד יוסף. כך מוצא המגלה עמוקות בפרשת ואתחנן אופן ריש נון בית. הבן יהוידע במסכת שבת בדף תתוו, גם הוא קושר את ימי החנוכה ליוסף. איפה הקשר? פרשת השבוע יוסף נמכר. בכמה יוסף נמכר? אומרת התורה ב-20 כסף. אנחנו תמיד למדנו ש-20 כסף, זאת אומרת שלכל אחד מעשרת האחים, כל אחד מהם קיבל 2 כסף. זה החשבון שתמיד ידענו. אומר הבן יהוידע, לא, כל אחד מהאחים קיבל 20 כסף. והם קראו להיות יוסף ב-20 כסף לכל אחד מהאחים. כמה אחים היו שם במחירה? במחירה היו 9 אחים. ראובן חזר הביתה, בנימין בכלל לא יצא, ויוסף היה בבור. אז כמה אחים? היו 9. וכל אחד מהם קיבל 20 כסף. אז כמה זה 20 כסף כפול 9? 180. לכן שלטו היוונים בירושלים 180 שנה. אנחנו יודעים את זה עוד מחלום הסולם, שקראנו בפרשת ויצא, כתוב בחז"ל שהוא ראה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. אומרים חז"ל, ראה שר מלכות בבל עולה 70 שליבות בסולם ויורד, ראה שר מלכות מדי עולה 52 שליבות בסולם ויורד, ראה שר מלכות יוון עולה 180 שליבות בסולם ויורד, ראה שר אדום עולה ולא יורד. אמר, מה זה לא יורד? אמר לו, אל תדאג, אותו הקדוש ברוך הוא אמר, אני יוריד, שנאמר, משם אורידך נאום השם. אז אם ככה יוצא שמלכות אדום היא מלכות ארוכה מאוד, מלכות יוון 180 שנה. אומר המגלה עמוקות, מה פתאום הם קיבלו 180 שנה שלטון בתוך בית המקדש?
כיוון שמכרו את יוסף ב-180 שכסף, וכנגד זה הם קיבלו אחיזה 180 שנה. כך אומר המגלה עמוקות, הבן יהוידע, מסכת שבת דף תדבר. ממשיך הבן יהוידע ואומר עוד פרט אחד, אנחנו נראה את זה בהמשך, אומר שהבית השני, כידוע לכולם, הוא כנגד יצחק אבינו, כפי שהגמרא מביאה במסכת פסחים, אומרת הגמרא, אברהם אבינו קרא למקום המקדש בשם הר, שנאמר בהר השם יראה, יצחק אבינו קרא לבית המקדש בשם שדה, שנאמר ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות ערב, ויעקב קרא לבית המקדש בשם בית, ולכן הבית הזה, הבית השלישי, יהיה קיים לנצח. אז הוא אומר, הבית השני הוא כנגד יצחק אבינו. כמה שנים חי יצחק אבינו? 180 שנה. אז הוא אומר, יצחק אבינו 180 שנה, לכן קיבלו היוונים אחיזה בבית המקדש 180 שנה כנגד שנותיו של יצחק. כאן אנחנו רוצים להבין מה הקשר שיש לשנותיו של יצחק עם היוונים, מה האחיזה שלהם בבית המקדש כנגד שנותיו של יצחק אבינו. דבר נוסף, אנחנו רוצים לבאר על הדרך הזו, הרוקח מביא גם הוא רמז בפרשת השבוע ליוסף ולחנוכה. התורה אומרת, וישראל אהב את יוסף מכל בניו, למה? כי בן זקונים הוא לא. כותב הרוקח, בן זקונים הוא לא, זקונים היינו זין קנים. זין קנה המנורה רמוז בעניין של בן זקונים הוא לא. פירוש הדבר שהזין קנה המנורה, שזה המנורה שהייתה בבית המקדש, רמוזה כי בן זקונים הוא לא. וכל העניין של חנוכה מרומז בעניין של הנס שהיה במנורה, שהייתה בעלת שבעה קנים, אז הכל סובב סביב העניין הזה. כך כותב הרוקח. החידה רבי דוד אזולאי מביא בשם ספר שנקרא עיר בנימין, שנשמתו של יצחק אבינו נתעברה ביוסף. אל תשאלו אותי איך זה נתעברה, כי אנחנו יודעים שאחרי שבן אדם נפטר, אז הנשמה שלו מתעברת. אבל ייתכן שאצל יצחק זה שונה, כי יצחק אבינו היה עיוור, ועיוור חשוב כמת. אז אני לא יודע להגיד לכם, זה צריך לשאול מקובלים איך זה עובד העניין הזה. אומר הספר חידה בשם ספר עיר בנימין, נשמת יצחק אבינו נתעברה ביוסף. ולכן מה? שנאמר, וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לא, זקונים בגימטריה 207. עם המילה עצמה זה 208, והגימטריה של המילה יצחק זה 208. כי בן זקונים הוא לא, אומר הנשמה של הבן שלו התעברה בנשמת הזקן. הזקן שאבא, הכוונה נשמתו של יצחק אבינו נתעברה בו, וזה פירוש הדבר. אז מצאנו חיבור בין יצחק לבין יוסף, והחיבור הזה מתחבר לנו עם מה שאומר הבן יהוידע, שלכן היוונים שלטו שם 180 שנה, כי מכרו את יוסף ב-180 כסף, וזה היה בבית שני, כי יצחק אבינו חי 180 שנה, אז זה מתחבר שניהם ביחד, יש לנו את שני הקצוות האלה. טוב, מה? הוא ידע שמכרו את יוסף. שאלה אחרונה במקבץ הזה, לא קשור למה שאמרנו עד עכשיו, אנחנו גם רוצים על הדרך לנסות להבין מה יש במצוות נר החנוכה בשונה מכל המצוות שיש בעיקר המצווה מהדרין ומהדרין מן המהדרין. אין לנו את זה במצוות אחרות שיש לנו עיקר המצווה מהדרין. יכול להיות חומרה, אדם נוהג חומרה כזאת, חומרה כזאת, אבל כאן ישנה עיקרה של מצווה. המצווה העיקרית הוא נר איש וביתו, זה המצווה. המהדרין נר לכל אחד ואחד, והמהדרין מן המהדרין מחלוקת בית שמאי ובית הלל, אם פוחת והולך או מוסיף והולך. אין לנו את זה בשום מצווה. מהיום הכל מהדרין מן המהדרין. היום על כל שקית חלב יש לך כשר למהדרין מן המהדרין. היום יש לך בארבע מינים, מהודר א', מהודר ב', מהודר ג', מהודר מהודר מהודר, כל מיני דברים. אבל אין בה, אנחנו לא מכירים כזה אלה מנוסחאות, חוץ מהעניין הזה של נרות חנוכה, אנחנו לא מכירים את העניין הזה, ולכן אנחנו רוצים בעזרת השם להסביר את הדברים, נראה כמה יספיק לנו הזמן. בסייעת הדשמיה נראה כאן כמה יסודות מאוד מאוד מעניינים. נפטר ברשותכם בדברי מדרש שמופיע בתחילת הפרשה. אומר על מדרש, פסוק שמופיע בדברי הכתובים,
אומר, לא שלבתי ולא שקטתי ולא נחתי ויבוא רוגז. הפסוק הזה נדרש במדרש הן על הגלויות והן על הצרות של יעקב אבינו. אומרים חז"ל, לא שלבתי מבבל ולא שקטתי ממדי ולא נחתי מיוון ויבוא רוגז אדום. אז כאן דורש המדרש את הפסוק הזה לגבי ארבעת הגלויות. אותו פסוק נדרש לגבי הצרות שעבר יעקב אבינו. אומרים חז"ל, לא שלבתי מעשיו ולא שקטתי מלבן ולא נחתי מדינה ויבוא רוגז. אז מצאנו כאן חיבור לגבי ארבע צרות שעבר יעקב אבינו. מה שאנחנו רוצים להוציא מכאן, נקודה אחת לפני שנמשיך, בכל דבר כתוב לא. לא שקטתי ולא נחתי ולא שלבתי. היחיד שכתוב ויבוא רוגז זה רק על יוסף. והשאלה היא למה? למה השלושה הראשונים זה לא, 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 ואחד מופיע כן? מה מונח כאן ביסוד הזה? אומר הספר לב טהור, רעיון מאוד יפה, הוא אומר שבשלושת הצרות הראשונות יעקב לא עשה כלום כשבאו עליו הצרות. מה היה הראשון? לא שלפתי מעשיו. הוא לא עשה לעשיו שום דבר שעשיו רצה להרוג אותו. מה רצה להרוג אותו? הוא שמע שהוא גנב לו, קנה את, קיבל את הברכות, אז הוא רצה להרוג אותו. יקרבו ימי אבל אבי והרגה את יעקב אחי, רוצה להרוג אותו. יעקב עשה משהו מיוזמתו? יעקב קנה את הבכורה, זה הדבר היחיד שהוא עשה מיוזמתו. לקבל את הבכורות זה לא היוזמה שלו. מי יזם את העניין? אמא שלו. היא קרא לו מהבית מדרש, נתן לו אזעקה, התקשרה לטלפון ציבורי בישיבת שם ועבר, אמרה לו תבוא מהר הביתה, וזה הכל. הגיע מהר הביתה, אמר לו, שמע, שמעתי אבא שלך רוצה לברך את עשיו, קח את הבגדים, תביא לי עיזים, צ'יק צ'אק, עושים סעודה, ושלום על ישראל. הוא עשה משהו, כתוב שהוא לא רצה ללכת בכלל. אמא שלו הלבישה אותו, הלבישה את בנה הקטן, וכתוב בחז"ל שהוא הלך כפוף ובוכה, ומלאך החזיק אותו משני הצדדים, הוא בא לקבל את הברכות, והוא אמר ככה, אנוכי עשיו בכורך. אומר, אני עזמתי את זה, זה שלי, לא שלי. אומרים חז"ל, זה שעשיו שנא אותו זה לא אשמה שלו. אז מה אומרים חז"ל? לא שלפתי מעשיו, הוא לא עשה את הפעולה של חוסר השלווה, זה לא בא ממנו. ולא שקטתי מלבן. זה שלבן שנא אותו ואומר, יש לאל ידי לעשות עמכם רע, אני יכול להרוג אותך, אומר לו לבן. רק אני מפחד, הקדוש ברוך הוא בא אליי אתמול, אומר, למה אתה רוצה להרוג אותי? מה קרה? מה עשיתי לך? עבדתי אותך 7 שנים בשביל רחל, ואחרי זה עוד 7 שנים בשביל עוד פעם רחל, עבדתי אותך 7 שנים, כל מה שביקשת, רצית נקודים, היה נקודים, ברודים, ברודים, מה שרצית, הכל עשיתי, מה אם יש פה 20 שנה בזכותי, מה עשיתי לך שאתה רוצה להרוג אותי? מה קרה? מה שברחתי בלי להודיע לך, מאוד הייתי צריך להודיע לך, אבל השלח לך בשמחה, בטוב, ויקודים, שלח אותו בשמחה, כן, זה מה שמצפה ממנו, הכנסת ספר תורה היה עושה לו, מלוות אותו, שלח לך, נו, פיין, ברוך השם. כתוב שם, וישכם לבן בבוקר, וינשק לכל בניו, שמעתי פעם פירוש אומר, למה הוא קם בבוקר? הוא פחד שאם יתעוררו הילדים, כל אחד יבקש מהסבא, תן לי פליימוביל, תן לי משהו. אז הוא קם בבוקר, נתן לכולם נשיקה ברך, שהם יושנים עדיין, שאף אחד לא יבקש ממנו כלום, הקמצן הזה. פחד שאיזה נכד יבקש ממנו איזה מנדולינה משהו. קם בבוקר, נשק אותם וברך, שהם עוד חורפים. נו, הלבן הגדול הזה, בא ללמד אותנו מה הגדולה של הבן אדם. טוב? אומר הנביא, ולא שקטתי מלבן, הוא לא עשה שום דבר. הוא לא עשה, החוסר שקט הזה שהיה מלבן, זה לא קשור אליו. לא שקטתי, ולא נחתי מדינה. גם מה שקרה לדינה זה לא אני השם, לא עשיתי שום דבר. קניתי חלקת אדמה בשכם, תחמתי אותה, שמתי אותה בגובה 2.5 מטר, אף אחד לא יכול להסתכל פנימה. מה לעשות? שכם בן חמור ראה את דינה כשהם הגיעו עם המסעית, הסתכלו, ראה את דינה, ראה כמה יפה, אמר, אני תפוס אותה. איך אפשר לתפוס אותה? היא לא יוצאת מהבית, איך תופסים אותה? כתוב בפרקי דרבי אליעזר ששכם בן חמור ארגן מצעד של ילדות, מצעד באו ילדות מתופפות עם תוף מרים, עשו ריקודים ברחוב לפני הרחבה של יעקב אבינו, התחילו לרקוד, הסתכלה בקוקר, ראה כולם בנות, רוקדות, לבושות בצניעות, אז יצא לראות רק בנות, מה יש שם? אין שם אפילו בן אחד לרפואה בכל הרחוב, אין שם. יצא החוצה לראות, באותו רגע שיצא החוצה לראות, תפס אותה שכם בן חמור ולקח אותה. או עשה משהו, אומר, ולא נחתי, חוסר המנוחה שהיה לי בגלל דינה, זה לא אני, לא נחתי. הדבר היחיד שהוא כן עשה, מה כתוב? ויבוא רוגז. ויבוא רוגז זה כן שייך אליו. למה ויבוא רוגז זה שייך אליו? כיוון שאומרת התורה, וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לא, ועשה לו קטונת פסים.
זה הדבר היחידי שהוא עשה, עשה לו קטונת פסים. מה קרה בעקבות הקטונת פסים? ויקנו בו אחיו, וישנאו אותו ולא יכול לדברו לשלום. זה הוא כבר עשה, זה שלו כבר. זה המעשה שלו. אומר הפסוק, ויבוא רוגז. הוא הביא על עצמו את הרוגז, בעקבות מה? על זה שהוא נתן את הקטונת פסים, זה כבר שייך אליו. טוב. מה רבנו? אמא של מי? אמא שלו, איזה? אמא של מי? רבקה, כן. כן. עשיו, למד, לבן, ויוד יוסף. ואיפה דינה? דינה לא עמד, לא עמד. איפה צריך להיות ברמז גם זה? אז צריך למצוא איפה הדינה נמצא שם. טוב, אז היא לא גילתה לו את הכל. אז חצי לא היה בתוכנית. שלושה דברים, אבל היה לו ארבע. טוב. רבותיי, אם ככה בסייעתא דשמיא אנחנו רוצים להתחיל. פותחת הפרשה, וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. השאלה הראשונה שכל המפרשים שואלים כאן, למה התורה צריכה לכתוב, וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען? למה? איפה היה גר יעקב? איפה היה גר יצחק אבינו? הוא אף פעם לא יצא מארץ ישראל. איפה הוא גר כל הזמן? בארץ ישראל, הוא היה עולה תמימה. אז למה אתה צריך לכתוב, וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען? הוא לא היה גר אף פעם, הוא לא היה גר בסקנדינביה. אז מה צריך לכתוב בארץ כנען? כתוב, וישב יעקב בארץ מגורי אביו. בפרשה הקודמת, קראנו בתורה, כתוב, וישב יצחק, כתוב בפסוק, ויבוא יעקב אל יצחק אביו, ממרא קריית ארבע היא חברון. כך קראנו בשבוע שעבר, בפרשת וישלח. אז כבר כתוב לך שהוא חזר לקריית ארבע, ממרא היא חברון. אז למה צריך לכתוב, וישב יעקב בארץ מגורי אביו, בארץ כנען? הוא הרי הפעם לא עזב את ארץ ישראל, למה צריך לכתוב את זה? אז ראיתי בחלק מהמפרשים שהתורה באה להגיד כאן, שיעקב בא לרגועה, וישב, הוא בא לשבת במנוחה. למה? כי כל הזמן הוא היה בלחץ שישנם שתי מצוות שיש לעשיו ואין לו. איזה מצוות יש לו? הזכרנו את זה בשבוע שעבר, כיבוד אב ואם וישיבת ארץ ישראל. אז הוא אומר, זה התורה באה להדגיש. וישב יעקב, אתה יודע למה היה לו עכשיו מנוחה? כי הוא בא לשבת בארץ מגורי אביו, אז עכשיו היה לו כיבוד אב ואם. בארץ כנען היה לו מצוות יישוב ארץ ישראל, אז לכן יכל לשבת עכשיו בשקט. כי עד עכשיו היה בלחץ, כי אין לו שתי מצוות. עכשיו הוא יכול לשבת בשקט. בא רשי במקום, מביא דברי חז"ל הקדושים, וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען, ביקש יעקב לשב בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף. אמר הקדוש ברוך הוא, צדיקים מבקשים לשב בשלווה, לא דיין מה שמחכה להם בעולם הבא, מבקשים לשבת בשלווה בעולם הזה, מיד קפץ עליו רוגזו של יוסף. טוב, רשי הקדוש מעתיק את המדרש, רק יש הבדל אחד, במדרש לא כתוב הקדוש ברוך הוא. כאן ברשי כותב, אמר הקדוש ברוך הוא, לא דיין לצדיקים, במדרש לא כתוב ככה. במדרש כתוב, אמר השטן, השטן אמר, לא דיין לצדיקים שהם רוצים לשבת פה, הקדוש ברוך הוא מפרגן לצדיקים שיושבו פה בסדר. השטן בא לטעון ככה. רק משמע כאן, שהקדוש ברוך הוא קיבל את טענת השטן, זה מה שכתוב כאן. והשאלה היא למה? באים המפרשים ושואלים שאלה מאוד יפה, מה אסור לצדיקים לשבת בשלווה? בעזרת השם אנחנו נקרא בעוד שלושה שבועות, נגיע לפרשת ויחי. ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. אומרים חז"ל במדרש שאותם 17 שנה שהיה יעקב אבינו במצרים, הוא חי בהם מעין עולם הבא. מעין עולם הבא, כך כתוב, זה הלשון של חז"ל. אתם יודעים מה זה? בן פורת יוסף, אלפים מצאצאים, היה לו יוסף יעקב אבינו שם במצרים, אלפי צאצאים, הגיעו 70 נפש, התרבו כמו שכתוב בסוף פרשת, ויחי, בתור פרשת ויגש, שעם ישראל פרו מאוד מאוד, הם מאוד התרבו, אלפים מצאצאיו הוא ראה בימי חייו, בן פורת יוסף כתוב שכל יום היה לו שמחות, בבוקר בריתות צנדקאות, בצהריים היה לו פדיון הבן, אחרי צהריים בר מצוות חתונות, בן פורת יוסף, זה היה לו סידור חומש, איך אומרים, יש סעודת חומש, זה התחיל כיתה א', הוא היה לו מביאים אותו פעם ראשונה לחדר, ליקק דבש, אלפי נכדים בן פורת יוסף, כל יום רץ משמחה לשמחה, לא גן עדן עלי אדמות, ברוך השם נכדים, כולם ברוך השם יראים ושלמים. יעקב אבינו חי, אין עולם הבא. לא כתוב בכם בחז"ל שביקש יעקב לשב בשלווה במצרים, קפץ עליו רוגזו, אני יודע של מה. לא קפץ שום רוגזו, הכל בסדר גמור. נו, אז מה קרה עכשיו? מה עכשיו קפץ עליו רוגזו של יוסף? אם במצרים זה טוב, שהוא חי מעין עולם הבא, מה זה מפריע? חוץ מזה השאלה היא, מה זה ביקש יעקב לשבת בשלווה? מה זה? מה הפירוש הדבר?
מה זה לשבת בשלווה? מה הוא רצה? ללמוד. נו, אז מה הבעיה? אסור לצדיקים ללמוד? מה הבעיה? אם היית אומר, שמה, רצה לשבת ליד הבריכה לדוק דגים, הבנתי. אבל לא, למדבר על זה, מה ביקש השוב בשלווה? מה הוא רוצה? לשבת וללמוד. אז מה הטענה ביקש יעקב לשבת בשלווה? מצאתי פירוש נפלא, כולם אומרים אותו דבר, אבל מצאתי את המקור של זה. המקור של זה נמצא ברבנו אפרים מבעלי התוספות, הוא כותב ראשון את הרעיון הזה, ואחריו בקודש כל המפרשים, כל מפרש שתיקחו ביד אומר את אותו רעיון. כתוב בתורה, וישב יעקב בארץ מגורי אביו. אומר הספר רבנו אפרים, במקום שהיה אביו גר, רצה הוא להתיישב. אומר רבנו אפרים, אתה יודע מה היה הבעיה? לא סתם ביקש יעקב לשב בשלווה. מה, קושבוך הוא אכפת לו שישבו בשלווה? מה יש לו בעיה עם צדיקים? במצרים הוא חי 17 שנה בשלווה. לא זאת הייתה הבעיה. הבעיה שהוא ביקש להיות תושב ולא גר. ואצל אבא שלו כתוב, וישב יעקב בארץ מגורי אביו. מה זה מגורי אביו? כי אבא שלו הרגיש כל הזמן שהוא גר פה, זה לא המקום שלו. למה זה לא המקום שלו? כי המקום הזה שייך לכנעני והפריזי, עד יושב בארץ. למה? כי לא שלם עוון האמורי. אי אפשר, זה עדיין לא שלנו. עד שלא כבשו את הארץ ולא חילקו אותה לשבטים, הארץ לא שלנו. אמר יצחק אבינו, אני גר בארץ הזאת. אז אם אני גר, אז אני לא גר פה כתושב. הגיע יעקב אבינו חזרה ממצרים בגיל 100, הוא מגיע בחזרה, והוא אומר, אני רוצה להיות פה תושב. רוצה להיות תושב. אני רוצה להגיע לגור פה כמו תושב, לא רוצה להיות גר. וזה היה הבעיה שלו, שהוא רצה לשבת בתור תושב, אמר הקדוש ברוך הוא, תושב? אני אמרתי בברית בין הבתרים, ידוע תדע, כי גר יהיה זרחה בארץ לא להם. ואתה רוצה להיות פה תושב? חייך שאני מגרה בך את הדוב. פירוש הדבר זה לא סתם לשבת בשלווה. הנה במצרים ברוך השם הוא חי בשלווה 17 שנה, לא היה בזה שום בעיה. למה? כי שם הוא כבר לא תושב, שם הוא גר ממילא, כי זה בארץ לא להם. אבל שהוא בא לפה ואמר, אני לא רוצה להיות גר, אני רוצה להיות תושב, תושב אומר הקדוש ברוך הוא, זה לא. תושב לא, למה? כי אמרתי כבר בברית בין הבתרים לאברהם אבינו, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדו מינו אותם 400 שנה. ממתי מחשיבים את 400 שנה? ממתי? מלדת יצחק אבינו. זאת אומרת, אף על פי שעם ישראל היה, יצחק אבינו היה בארץ ישראל, אבל כל זמן שהארץ הזאת לא הייתה שלנו, אם הארץ לא שלנו, אז זה נחשב מה? גר יהיה זרעך, כך נחשב המקום הזה. אם ככה, יעקב אבינו בא לפה ורצה להפר את מה שנאמר, כי גר יהיה זרעך, הוא רצה להיות פה תושב. אמר הקדוש ברוך הוא תושב לו. אם אתה חושב שאתה תושב, אני אתן לך קצת את רוגזו של יוסף, אז תבין שאתה לא תושב פה. פירוש הדבר, יעקב ביקש לבטל את המושג הזה של תושב, לכן הקדוש ברוך הוא הקפיץ עליו את רוגזו של יוסף, כדי שלא יתבטל גזירת ברית בין הבתרים. ככה כותב רבנו אפרים מבעלי התוספות. בא חידו רבי דוד אזולאי ואומר דבר נפלא ביותר, ועל ידי זה תירץ לי שאלה של 30 שנה אני סוחב אותה, שאלתי כבר כמה תלמידי חכמים, אף אחד לא ידע לענות לי תשובה, אבל השבוע ראיתי את זה בחידו, באור בעיניים. בא החידה בספרו פני דוד, ומביא דבר נפלא, הוא כותב את ההתחלה, הוא כותב בשורה אחת, אבל הדברים מופיעים בראש על התורה בסוף פרשת שמות, הזכרנו את זה כבר פעם בשיעור. כתוב שבשעה שעם ישראל היו בשיעבוד מצרים וסבלו צרות נוראות, באו האבות הקדושים לפני כיסא הכבוד, וביקשו מהקדוש ברוך הוא שיוריד מהשיעבוד. אמרו שלם, תראה, ויצעקו אל השם, ותעל שב אתם אל אלוקים מן העבודה, כמה הם יכולים לסבול, ריבונו של עולם, מה זה? אמר להם הקדוש ברוך הוא לאבות הקדושים, כל מי שמוריד מהשם שלו אות אחת, כמה שהגימטריה של האות אני מוריד מהשיעבוד. כל אחד. יפה. אמר אברהם, ריבונו של עולם, אין לי מה להוריד. קראת לי, קראו לי אברהם, קראו לי עכשיו אברהם, אתה רוצה, קח בחזרה את ההי, תוריד להם 5 שנים. ואמרת לי, לא יקרא עוד שמך אברהם, אברהם יהיה שמך, אין לי מה להוריד. בא יצחק אבינו, בא יעקב אבינו, אומר, ריבונו של עולם, אתה רוצה, אתה יכול להוריד יעקב, יש לך כבר ספר 182 שנה. תוריד יעקב, אני אשאר רק עם ישראל, אבל אתה לא אמרת לי שיקראו לי ישראל ולא יעקב, השארת לי את שניהם, אז אין לי מה להוריד. מה יצחק אבינו? ואומר ריבונו שלם, יש לי מה להוריד. מה יש לך מה להוריד? אמר, אני, בברית לא קראו לי יצחק. ברית קראו לי ישחק. בסין, אנחנו אומרים את זה כל בוקר בהודו. ושבועתו לישחק. פסוק בתהילים, מזמור קופי. ושבועתו לישחק. אמר לו יצחק אבינו, בברית קראו לי ישחק בסין. ריבונו שלם, קח את הסין, תחליף אותה בצדיק. תחליף אותה בצדיק, מה הפער בין סין לצדיק? סין זה 300. בצדיק זה 90, מה הפער?
210. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ב-210 שנים אני משחרר אותם. ככה מופיע בראש על התורה, בקטע האחרון בפרשת שמות. כך מופיע. רבותיי, קראתי את הראש הזה 50 פעם, אפילו הוא מודפס בהגדה של פסח, ברוך יומרו, שיצא משנה שעברה בפסח, למי שזוכר, אחד מאחרוני האחרונים יצא. בקיצור, גם שם הבאתי את זה, ונשארתי תמיד עם שאלה, מה הקדוש ברוך הוא אמר להם? הקדוש ברוך הוא אמר ליצחק אבינו, מה שאתם מורידים מהשמות שלכם, אני מוריד מהשיעבוד. אם אתה מוריד, משין אתה מוריד צדיק, מה נשאר? 210. אז יוצא שמ-400 שנה מורידים כמה? 210. אז כמה צריך להיות השיעבוד? 190. אז מה אתה אומר? מה? מצוין, ב-210 אני גואל אותם. למה? זה לא חשבון נכון. החשבון הוא 190 צריך להיות שיעבוד, 210 הוא הוריד. אז צריך מ-400 תרדת 210 ולהיות 190 שנה. אנחנו אומרים רדו, לרדת למצרים רדו ויצאו בקץ. לא! שיצאו בקץ ויורידו, תרדו. מה מונח בזה? שאלתי כמה תלמידי חכמים, אמרו לי, אין פשט, זהו, ככה זה, אין פשט. השבוע, פתחתי חידו, פרשת השבוע, רבי דוד אזולאי. אומר רבי דוד אזולאי, בעצם, על פי מה שאמר יצחק אבינו, היו צריכים לרדת ממצרים, לצאת ממצרים, אחרי 190 שנה. אתה יודע למה ירדו, יצאו אחרי 210? בגלל יעקב אבינו, שמה? אמר יעקב אבינו, ביקש יעקב לשב בשלווה, הוא רצה לשבת כאן בשלווה, אין שום בעיות. ישב כאן בשלווה, זה הוסיף לעם ישראל עוד 20 שנה בשיעבוד. למה? כי הוא לא רצה להיות גר. אם הוא לא רצה להיות גר, אז הוא בעצם עצר את התהליך של ידוע תדע, כי גר יהיה זרחה בארץ לא להם. והיות הוא עצר את התהליך של גר יהיה זרחה בארץ לא להם, נאלצו ישראל להישאר עוד 20 שנה. במקום לצאת ב-190 שנה, יצאו ב... 210 שנים, זה קרה בעקבות מה שיעקב ביקש לשבת בשלווה, כך מביא אחידה, פירוש נפלא. הוא אומר, על פי זה, זה מה שכתוב, קפץ עליו רוגזו של יוסף. הוא אומר, מה זה רוגזו של יוסף? הוא אומר, רוגז, כמה זה בגימטריה? ריש גימל זין, כמה זה בגימטריה? 210, קפץ עליו רוגזו של יוסף, במקום להישאר שם 190 שנה. נשארו רק זו, נשאר ריש גימל, זה עם 210. זה קרה בגלל שביקש יעקב לשבת בשלווה. עד כאן דברי האחידה רבי דוד אזולאי, רעיון נפלא ביותר. טוב, עם אלה הדברים, רק נביא עוד תירוץ אחד לפני שנתקדם הלאה. ישנם ברבותינו, כמה וכמה אומרים את הרעיון הזה. ראיתי את זה בשם ספר אוזניים לתורה, ראיתי את זה אחר כך בכמה ספרים, כולם הולכים באותו קו. פירוש דבר, ביקש יעקב לשב בשלווה, אין בעיה שהוא יושב בשלווה בלי לבקש. במצרים הוא לא ביקש, הוא ישב בשלווה בלי לבקש. כאן הוא ביקש לשבת בשלווה, בקשה לא צריכה להיות. האדם לא צריך לבקש, הקדוש ברוך הוא נותן לך שלווה, נותן. לבקש שלווה אצל האנשים ברמה של יעקב אבינו, היה בזה איזה סכך של גירעון. וזאת למה? כיוון שיעקב ועשיו חילקו ביניהם את העולם הזה והעולם הבא. כתוב בחז"ל, בתנא דאליהו רבה, בילקוט שמעוני, שיעקב אבינו לקח את העולם הבא, ועשיו לקח את העולם הזה, אז הייתה ביניהם חלוקה של העולם הזה והעולם הבא. אם אתה מבקש לשבת בשלווה בעולם הזה, סימן שאתה שייך, אתה לוקח את החלק של עשיו, אומר הקדוש ברוך הוא, לא, זה לא עובד ככה. חילקתם ביניכם, אז אין עולם הזה, יש לך עולם הבא. אומר הרב רבי של בספרו חנוכת התורה, הוא אומר רעיון מאוד יפה, הוא אומר שבן אדם, שאתה יש לו, אתה אומר יש לו עולם הזה, אבל עולם הבא אין לך כלום, אז גם עולם הזה אין לו. למה? כלומר, מי יודע מה יש שם שאני לא אקבל? אז הוא כל הזמן אומר, וואו, מה אני מפסיד, אני פה נהנה, אבל מי יודע מה יש שם? כדי לתת לו להנות כאן בעולם הזה, אתה יודע מה אתה נותן לו? הוא אומר, אל תדאג, תהנה פה, אבל גם שם תעשה חיים. אז הוא אומר, אני עושה פה חיים, גם שם יהיה בסדר. כדי להנות מהעולם הזה, היה חייב הקדוש ברוך הוא להבטיח לעשיו שמה? שמחכה לו גם שם המנה. אז ככה הוא חי חיים טובים פה. יעקב אבינו, אם היה בטוח שיש לו עולם הבא, אז גם את העולם הזה היה לו חיים טובים. למה? כי בן אדם אומר, אני סובל פה, אבל בעולם הבא יהיה בסדר גמור. בן אדם נוסע באוטובוס לבית מלון. נוסע באוטובוס, אז נוסע באוטובוס כל הזמן. כל הדרך כך אומר, איזה אוטובוס, דפק לי הגב, דפק לי הרגל, לופק המוח, אומר, אבל עוד 3 שעות, 5 אלפי טיונה, 5 כוכבים, יושב מול הים, רואה את האלפים הדרומיים, זהו. אז 3 שעות הוא סובל, אבל אחרי זה הוא מפנטז, מי יודע מה הולך להיות. אז גם אם הוא סובל עכשיו, הוא אומר, אוטוטוט, אני מגיע לבית מלון. אז אומר, זה הרגשה שיש לבן אדם. גם אם הוא סובל בעולם הזה, הוא אומר, סובל, אבל שם מחכה לי שכר גדול. כדי שהבן אדם לא ירגיש את ההרגשה הזאת, צריכים לקחת לו גם את המחשבה הזאת. איך לוקחים לו את המחשבה?
אומרים לו, תשמע, אין לך עולם הבא. אם אין לך עולם הבא, אז אומר לך, אז מה, תגיד לי, לא עולם הזה ולא עולם הבא. איך אתה עושה את זה? כתוב בחז"ל שהקדוש ברוך הוא אמר ליעקב אבינו, שאם אף אחד מהילדים שלו לא ימות, אז הוא יראה עולם הבא. אם אחד מהילדים שלו יסתלק מן העולם, הוא לא יראה עולם הבא. באותו רגע שקפץ עליו רוגזו של יוסף, אם קפץ עליו רוגזו של יוסף, פירוש הדבר, שאין עולם הבא. אז הוא אומר, מה? אז לא עולם הזה ולא עולם הבא, זה לא כלום. הוא אומר, כל זה בשביל מה נועד? כדי שהעולם הבא שלו יהיה מושלם, כי הוא לא נהנה מהעולם הזה שום דבר. כי גם מה שהוא ביקש לשבת בשלווה, הוא אומר, גם את זה לקחו לו. למה? כי קפץ עליו רוגזו של יוסף. כי כתוב בחז"ל שבאותו רגע שהוא ידע שהבן שלו לא נמצא, כבר אין לו עולם הבא. מצאנו כאן פשט, מה זה ביקש יעקב לשבת בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף. אנחנו רוצים ללכת, ברשותכם, להסביר קטע נוסף בפרשת השבוע, ולחבר אל מה שאמרנו עד עכשיו. וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. באים בעלי התוספות, מופיע ברבינו אפרים מבעלי התוספות, מופיע מקור של זה, זה זוהר. שניהם אומרים אותו יסוד, ואנחנו רוצים את זה לפתוח. וישב יעקב בארץ מגורי אביו, מגורי מלשון פחד. כמו שנאמר, אשר יגורתי בה. מגור זה פחד, פחד. וישב יעקב בארץ מגורי אביו, אומר הזוהר. אומר רבינו אפרים, הלך לשבת לחיות בפחד לצד אבא שלו. למה? כי המידה של אבא שלו מה הייתה? פחד, זה היה המידה שלו. פחד אבי יצחק, זה היה פחד של אבא שלו. הלך יעקב אבינו לשבת ליד אבא שלו. למה? כדי לתפוס את מידת הפחד. וכאן הבן שואל שאלה מאוד פשוטה. יעקב אבינו צריך לתפוס פחד? מה דיברנו בשבוע שעבר? שיעור שלם, למי שזוכר, מה דיברנו? שיעקב אבינו ביקש מהקדוש ברוך הוא, אם יהיה אלוקים עמדי, ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך. אומר רבנו עובדיה ספורנו, מה הוא ביקש? ריבונו של עולם, תנתק אותי ממידת הרחמים. אם יהיה אלוקים עמדי, ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, ושבתי בשלום אל בית אבי, והיה השם לי לאלוקים. ריבונו של עולם, אומר רבנו עובדיה ספורנו, אמר ריבונו של עולם, אל תיתן לי יותר רחמים, תתחיל להנהיג אותי אך ורק במידת הדין. אז אם הוא מונהג במידת הדין, אז מה אתה מבקש עוד פעם ללכת לגור ליד יצחק אבינו? לאיפה? בארץ מגורי אביו, את הפחד של אבא שלו. יש לך כבר את הפחד של עצמך? וירא יעקב מאוד ויצר לו, אמרנו, ממה הוא פחד? הוא פחד שמה? שהוא בכלל לא שייך למידת הביטחון. למה? כי הוא שייך למידת הדין. אם הוא שייך למידת הדין, דיברנו רבל חונו, דיברנו בשבוע שעבר. אם הוא שייך למידת הדין, אין מושג של ביטחון. למה? כי ביטחון מגיע מצד מידת החסד. אז וירא יעקב מאוד ויצר לו, אז זה הפחד שלו. אם זה הפחד שהוא פוחד, אז לא מבין, אז מה אתה מדבר איתי בכלל? שהוא הולך ומבקש בארץ מגורי אביו, רצה להידבק בזה. כדי להבין את הדברים, אני רוצה בעזרת השם לפתוח ברעיון נפלא. שתי פרשיות בתורה פותחים באותה מילים. לפרשה אחת קוראים נוח, ולפרשה אחת קוראים תולדות. אותה מילים. אלה תולדות נוח, נוח. איך קוראים לפרשה? נוח. אלה תולדות יצחק בן אברהם. איך קוראים לפרשה? למה? למה? אותו דבר. למה אחד נוח, אחד לא קוראים לו יצחק? אלה תולדות נוח, נוח. אז אמרו לו, תולדות לא טוב. נוח יותר טוב. עבור לנוח, יותר טוב. בתולדות, אתה אומר לו, מה, יצחק? לא. נקרא לו תולדות. אז אם תולדות זה שם כל כך טוב, למה לא נתת אותו בנוח? אלא מה? בנוח צריך להיקרא נוח, ובתולדות זה תולדות. למה? אומרים רבותינו פירוש, קרשי כותב שמה, אלה תולדות נוח, נוח. אתה יודע מה נוח? כל התולדות של נוח זה נוח בעצמו. זה התולדות שלו. אומר רשי, שמעשיהם של צדיקים הם הם תולדותיהם. אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. על מה מדברת התורה? על התולדות. על התולדות של אברהם, על התולדות של יצחק, על זה התורה מדברת. פירוש הדבר, אצל נוח התורה לא מדברת על התולדות. מה התולדות שלו? הוא עצמו. אלה תולדות נוח, נוח. הוא התולדות. מה? מעשיו הטובים. בפרשת תולדות התורה מדברת על ילדים, אז הפרשה נקראת בשם תולדות. מה ההבדל ביניהם? ההבדל פשוט מאוד. אומרים לנו רבותינו, נוח היה עסוק אך ורק עם עצמו. רק עם עצמו היה עסוק. זה העיסוק שלו, עצמו. איך קוראים לזה החסידים? צדיק בפלץ, כך קוראים לזה. היה מה שנקרא צדיק ב... במה? פרווה. זה כך קראו לו. למה? עסוק עם עצמו. קדוש ברוך אומר לו, מה? הולך להביא מבול. שאלת לו, מה איתי? איפה? אתה אומר, אתה נתנצל. אומר, איך אומרים? אחריי המבול. תעשה מה בא לך. הוא אמר, היה עסוק עם עצמו. אני בסדר? אין לו אכפת לי שום דבר. אברהם אבינו מה עשה?
כי דעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו לעשות צדקה ומשפט, הולך מפיץ את דבר השם בעולם, אברהם חופר בארות, יצחק חופר בארות, שמה הם חופרים בארות? מה, הם עובדים במי ברק? מה הם צריכים לחפור בארות? מה התשובה? הם חיפשו להפיץ את דבר השם בעולם. איך בבארות מים מפיצים את דבר השם בעולם? פשוט מאוד. שמים בארות, יש כוסות, לברך שהכל יהיה מדברו, מחלקים שם פליירים מכל הסוגים, שמים שם פליירים, דיסקים של הידברות, הכל מסתובב שם, אמונה, ביטחון של הרב זה והרב זה, תיקח את זה, תשמה ביחד עם צילים, עם צפייה, מה שאתה רוצה תיקח, שם מחלקים. בבארות אנשים באים שותים, בינתיים קוראים פליירים, קוראים שם בענייני אמונה, חיזוק בענייני פרנסה, הכל אתה קורא שם, אז הכל נמצא שם. פירוש דבר, המטרה שלהם מה הייתה? להפיץ את דבר השם בעולם, זו הייתה המטרה שלהם. אם ככה בסייעתא דשמיא, אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק, כי זה לא, הם לא התעסקו בעצמם, התעסקו להפיץ את דבר השם אצל הילדים שלהם, אצל כולם. ולכן אומרים לנו רבותינו, מתהלך בתומו צדיק, אשרי בניו אחריו, שאדם הולך בדרך מסוימת, הוא מקנה את זה אצל הילדים שלו. אם ככה בסייעתא דשמיא, אנחנו נכנסים לפרשת השבוע. אלה תולדות יעקב יוסף. רבותיי, באים המפרשים, בראשם המדרש, רבנו בחיי, ושואלים שאלה מאוד פשוטה, אלה תולדות יעקב יוסף? אלה תולדות יעקב, ראובן, שמעון, לוי ויהודה, יששכר וזבולון, דן ונפתלי, גד ואשר, יוסף ובנימין. זה תולדות יעקב. מה אתה כותב לי, אלה תולדות יעקב יוסף? או ילד אחד, יוסף, זה הכל? כותב רבנו בחיי, אני אומר את התשובה שלו ראשון, אומר רבנו בחיי, כי ביוסף הצדיק היה הכל, הכל. היה לו גם בכורה וגם נבואה וגם מלכות וגם חוכמה, הכל. כל המידות שכל השבטים, אומר רבנו בחיי, היו בו. אני מקריא לכם, לפי שהיה כלול מכל מעלות שאר השבטים, ולכן דרשו חז"ל שכל מעלות מידות השבטים היו בו. בכורתו של ראובן, שנאמר ובכללו יצאו יבין את ענה בכורתו ליוסף. מלכות של יהודה, שנאמר ויוסף הוא השליט. נבואתו של לוי, שנאמר ויהי כאשר פטר לנו כן היה. חוכמתו של יששכר, שנאמר אין נבון וחכם כמוך. פירוש דבר, יוסף איגד בתוכו את כל המעלות והמידות. רבותיי, אם אלה הדברים, אני רוצה ללכת לעוד תשובה אחת, ואני עושה שלום ברשותכם. בין רב יונתן אייבשיץ לבין אחידו, כי שניהם כותבים את אותו רעיון, רק כל אחד לוקח את זה מכיוון אחר. אומר רב יונתן אייבשיץ, ואותו דבר כותב אחידו, רב יונתן אייבשיץ תופס נקודה אחת, אחידו תופס נקודה אחרת, אבל שניהם מתחברים בסוף לאותו נקודה. אומרים שניהם, יוסף היה ילד מושלם. במה הוא היה מושלם? מסיבה אחת, האבא שלו הוא יעקב. מי האמא שלו? כאן זה רחל, אתם צודקים. רחל ילדה אותו, אבל מי הייתה מעוברת איתו? לאה. כתוב, ואחר ילדה בת, ותקרא את שמה דינה. אומרת הגמרא, במסכת ברכות דף נ"ז, מה זה ואחר ילדה בת? אומרת הגמרא, כשלאה אמנו התעברה, היא הייתה בטוחה שהיא מעוברת במה? בבן זכר. אמר, אם אני בן זכר, שביעי, לשפחות יש כבר ארבעה ילדים, זאת אומרת שאני ילד 7-4, לרחל אחותי נשאר רק אחד, אז היא פחותה מהשפחות. לא ייתכן דבר כזה, שאחותי רחל תהיה פחותה מהשפחות. עמדה בתפילה והתפללה שהקדוש ברוך הוא יהפוך את העובר שבמאיה, אם זה בן לבת. שם הגמרא מדברת שאדם שמבקש בקשה כזאת, אומרת הגמרא, זה בקשת שווא. כאן היא עמדה והתפללה. אומרים חז"ל, העובר שבמאיה היה זכר, ורחל אמנו התעברה וזה היה נקבה. אומר התרגום יונוס בן עוזיאל, הקדוש ברוך הוא החליף את העוברים, לקח את הנקבה מהמעיים של רחל ושם אצל לאה, ולקח את העובר שהיה אצל לאה זכר ושם אותו אצל רחל. אז רחל שילדה את יוסף, היא לא התעברה ביוסף, היא ילדה את יוסף, הפך אותה, עשה הצרכה, כך מובא בתרגום יונוס בן עוזיאל. אומר לנו רבי יונס הנביא, שכותב אחידו, פירוש הדבר שיוסף הוא היה מושלם. למה הוא היה מושלם? כי הוא נולד לאבא יעקב, והיה בו גם את המידות של לאה, וגם את המידות של רחל. לכן כתוב כאן, אלה תולדות יעקב יוסף. לכל אחד מהילדים היה או עם הלאה, או עם הרחל, או עם הבילה, או עם הזלפה. לא היה להם את השלמות של כולם. כאן, הילד הזה היה הילד היחיד שהיה מושלם מכל הכיוונים. למה? אלה תולדות יעקב יוסף. על פי זה רוצה רבי יונתן אייבשיץ להסביר שבדרך כלל כשאישה מזריעה, כך אומרת הגמרא,
אישה כי תזריע וילדה זכר, אם האישה מזריעה תחילה, יודעים זכר. אם האיש מזריעה תחילה, יודעים נקבה. אז אתה לא יכול לכתוב אלה תולדות יעקב, למה? כי אם זה תולדות יעקב, פירוש דבר שמה? שצריך להיות בת, כי אם הוא הוצא תולדות של יעקב, אז קודם כל בת תחילה. אלה תולדות יעקב יוסף, כאן כתוב יוסף, אומר למה? כי יוסף אל תולדות יוסף, כי בהתחלה הוא היה אצל רחל, הוא היה בת. אחרי זה הבת עברה אצל לאה, ומלאה עבר לרחל, אז אומר אלה תולדות יעקב, כאן אתה יכול לכתוב תולדות יעקב, למה? כי בהתחלה זה היה בת, ואחרי זה זה נהפך לבן, אז אתה יכול לכתוב על זה אלה תולדות יעקב יוסף. כך כותב רבי יונתן אבישית, תירוץ יפה מאוד. טוב, בא המדרש רבה, ורשי האמת מביא שורה אחת מהמדרש רבה, אומר רשי, מה זה אלה תולדות יעקב יוסף? אומר רשי, תלה תולדות יעקב ויוסף מפני כמה דברים. מה הם הדברים? שכל יעקב לא עבד אצל לבן אלא בשביל רחל. כל מה שהוא עבד אצל לבן היה בשביל רחל ממנו, וזה הבן שלו. ב' כי איכונין של יוסף היה דומה ליעקב אבינו, היה דומה לו. ג' אומר רשי, כל מה שהרה ליעקב הרה ליוסף, כל מה שקרה לו קרה לו. ורשי מביא רק שני דברים, זה נסתם וזה נסתם, זה שנו אותו וזה שנו אותו, זה אחיו מבקש להורגו וזה אחיו מבקשים להורגו. רשי נתן לנו רק שתי דוגמאות ובזה הוא סיים. תפתחו מדרש רבה במדבר הבא, פרשה פי ד' עוד ו', אומר המדרש, אלה תולדות יעקב יוסף, לא היה צריך לומר אלא אלה תולדות יעקב ראובן שמעון לוי ויהודה יששכר, ככה זה מה תלמוד יאמר יוסף, אלא כל מה שהרה לזה הרה לזה, הכל. רשי התקפה על משהו, אומר כאן המדרש, הכל, כל מה שהרה לזה, הרה לזה. מה הרה? זה נולד מהול, וזה נולד מהול. זה אמו הכרה, וזה אמו הכרה. זה אמו ילדה שניים, רבקה ילדה שניים, וזה אמו ילדה שתיים. זה בכור, וזה בכור. זה נתקשתה אמו בלידתה, וזה נתקשתה אמו בלידתה. זה אחיו שונו, וזה אחיו שונים אותו. זה אחיו מבקש להורגו, וזה אחיו מבקשים להורגו. זה רואה צון, וזה רואה צון. זה יצא לחוצה לארץ, וזה יצא לחוצה לארץ. יעקב יצא לחול, ויוסף יצא לחול. זה נשא אישה בחוצה לארץ, וזה נשא אישה בחוצה לארץ. זה הוליד ילדים בחוצה לארץ, וזה הוליד ילדים בחוצה לארץ. העתקתי לכם רק את מדרש רבה. פירוש דבר, אלה תולדות יעקב, יוסף. פירוש דבר, כל מה שעבר על יעקב, וכל מה שעתיד לעבור על יעקב, יעבור גם יוסף. אומר אבן עזרא במקום, לכן אלה תולדות יעקב, לא פירוש דבר ילדים של יעקב. אתה יודע מה פירוש דבר אלה תולדות יעקב? מלשון מה ילד יום. זה לתולדות. כל מה שקרה לו, מה ילד יום, כל מה שקרה ליעקב אבינו, קרה ליוסף במהלך השנים. פירוש דבר, תיקח את החיים של יעקב, תשתול אותם אצל יוסף, אותו דבר. מה שנעשה פה, נעשה פה, פשוט תעתק הדבק. זה פירוש דבר, אלה תולדות יעקב יוסף, אלה הדברים שכותב המדרש עם הביאור הנפלא של אבן עזרא. רבותיי, אלה הדברים, אני רוצה רק לשאול שאלה קצרה, לעורר מה שדיברנו בשבוע שעבר. למי שזוכר, דיברנו שברגע שאברהם הוא חסד, שרה אמנו היא דין. ברגע שיוסף הוא דין, רבקה, ברגע שיצחק הוא דין, רבקה, חסד. ברגע שיצחק ורבקה זה חסד ודין, נולדו להם שני ילדים, מה היו? יעקב היה חסד, עשיו היה דין, אחר כך יעקב אבינו קנה ממנו את הבכורה, ושהוא קנה ממנו את הבכורה, הוא קנה ממנו את מידת הדין. כך דיברנו בשבוע שעבר, מה שכותב האר"י הקדוש. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. עכשיו, כשנולד יוסף הצדיק, מה הוא? שתיהם ביחד. דין. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברי. אז מה הוא, דין או חסד? ביחד. הסברה אומרת ככה, למה? כי אבא שלו עכשיו, מה הוא? דין ורחמים, הוא תפארת. הוא התעבר איפה? אצל לאה. לאה יש לה חסד. הוא נולד אצל רחל, יש לה דין. והוא דבר אבא שלו, זה דין וחסד, ושני האמהות שלו, זה דין וחסד. אומר אבן עזרא, אתה יודע מתי הוא נולד לאבא שלו? בן כמה היה אבא שלו כשהוא נולד? 91, בדיוק. 91. 91 כמה זה בגימטריה?
צדיק א', מה זה נותן לנו צדיק א'? הוויה ועדנות ביחד. הוויה ועדנות הזכרנו בשבוע שעבר, שזה דין ורחמים. פירוש דבר שהוא נולד גם בשנה של דין ורחמים. בשנת ה-91 ליעקב אבינו, 91 זה הוויה ביחד עם עדנות. לכן למה זה שייך? לחג הסוכות. אמרנו שסוכה בגימטריה 91, למה? כי בסוכה יש לך תערובת של דין ורחמים. אם ככה יוצא שיוסף מה היה? תערובת של דין ורחמים. אומרים לנו רבותינו, וישב יעקב בארץ מגורי אביו, בארץ כנען. אתה יודע למה הוא גר בארץ מגורי אביו? אומר הזוהר, הלך לגור בארץ של הפחד של אבא שלו. למה? אומרים המפרשים דבר נפלא, נפלא ביותר. יש דבר שמונע את הבן אדם מלעבור עבירות. מה מונע את הבן אדם מלעבור עבירות? פחד. פחד. אם אדם מפחד, הוא לא עובר עבירות. שבן אדם לא מפחד, הוא עובר עבירות. זה הכלל, נכון? אם יש לך קרוב משפחה במשטרה, אתה מפחד לנסוע בוורוד? לא. למה אתה לא מפחד? יצלמו אותך מצלמות, או יצדה, הוא ייקח את התיק, יקשר אותו, יקשור אותו. אז אתה יותר רגוע, למה? יש לך מישהו, יש לנו אחות בבית המלך, נכון? יש לך בן דוד במס הכנסה. אתה עובד כולך מה שכתוב בשיר השירים. הנך יפה רעייתי, כתוב שם שחורה אני ונבה. ושלום על ישראל. מה, אתה לא מפחד? התשובה, יש בוח השם. אחות לנו בבית המלך. בראש דבר, כשאתה מפחד, אתה לא עובר עבירות. אתה עושה מה שצריך, לא עובר באדום, משלם מיסים כמו שצריך, אין לך שום דבר. אבל אם יש לך קשרים, עכשיו ממרתה, מוקף ברחמים, אז אתה מרשה לעצמך לעבור עבירות. כשאדם יוצא לחוץ לארץ, כשאדם נמצא בארץ נחר, הדרך היחידה להתמודד בארץ נחר זה רק דבר אחד. מהו? פחד. זה הדרך היחידה. הולך יעקב אבינו עכשיו בדרכו לחרן, מה הוא אומר לקדוש ברוך הוא? אם יהיה אלוקים ממדי, הוא שמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש. ואז מה יהיה? והיה השם לי לאלוקים. ריבונו של עולם, תכניס בי את מידת הפחד. ואז מה יהיה? אם אני מפחד, אין סיכוי שאני חוטא. למה? אדם שמפחד לא חוטא. פחד. רבותיי, מסופר על הגאון מווילנה. גאון מווילנה. הגאון מווילנה בשבת ישב ולמד. אשתו אכלה ארבס. אני מה זה ארבס? שולם זוכר, מה שחכים ארבס. לארבס יש כזה קליפה שמקיפה אותה. רוב האנשים אוכלים את זה עם הקליפה. היא הרידה את הקליפה של הארבס ואכלה רק את החומוס עצמו והשאירה את זה שם. האגון מבין לה למד, ובלי כוונה הוא נגע בקליפה. הוא נגע בקליפה. נגע בקליפה, התעלף. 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 אשתו אומרת לו, הרב, הרב, זה בסדר. מה הוא אומר? הוא בא, רואה שם את הקליפות, פותח את העיניים, רואה זה שם, התעלף עוד פעם. מה, אשתו השאירה את זה, למה? כי הוא לא רוצה לאכול את זה. אז זה פסולת. פחד. בפעם השלישית שהוא התעורר, אשתו לקחה את זה ואכלה. הוא נרגע. למה הוא נרגע? אם זה מאכל בני אדם, אז זה כבר לא פסולת, אפשר לאכול את זה. כאן מישהו התעלף פעם, הוא נגע במוקצה, מישהו התעלף פעם? חיבית את החשמל בשבת בלי כוונה בשירותים. התעלפת? שפכו עליך מים? הדליקו הצולה משהו? שום דבר ברוך השם. אמרת אחרי זה למנצח בנגינות בצורה של המנורה, עשית לכל הכיוונים, והכל עבר בסדר גמור. למה? למה? כי אם היית מפחד, היית מתעלף על המקום, כי מה החיבוי אצלך? חיבוי של מנורה. היית הולך עליו 100,000 שקל, היית מתעלף על המקום, נכון? נכון או לא? למה אתה לא מתעלף? זה בסדר. טרגי, נכון? קרה דבר לא. בסדר. אתה רוצה לדעת איך לא עוברים עבירה? פחד. הפחד הוא מונע אותך מעבירה. זה היסוד שכתוב כאן. אומר יעקב, הנה, אשרי אדם פחד תמיד. אומרים חזל, יעקב הנה הולך לגור בחרן, אומר, אני לא יודע מה הולך להיות שם. אני יודע מה הולך להיות שם. אני מכיר את הפציינט הזה, לובון. אני יודע מה זה, אני יודע מה זה המקום הזה. אומרים לי שם כולם רמאים. אני יודע איך אני אסתדר שם. יש רק דרך אחת. אתה יודע מה הדרך? להכניס פחד. פחד! אדם מפחד, הוא כל הזמן בפחד. מי יודע, ככה, ככה. הוא כל הזמן נמצא בפחד. פחד מונע בעבירה. אומר יעקב הנה, אם היה השם ממדי, אם תהיה, והיה השם ללוקים, מה יהיה? ושבתי בשלום אל בית אבי. אומר השבילי פנחס, ושבתי בשלום אל בית אבי. למה? מה זה בית אבי? אומר רשי, ושבתי בשלום ממה? מן החטא. מה זה אל בית אבי? אל המידה של בית אבי. מה המידה של אבא שלי? מה היה המידה של אבא שלי? פחד. זה יחזיר אותי בשלום.
אם ככה בסייעתא דשמיא, אני אוכל לחזור בחזרה למידת הפחד שקיבלתי בבית של אבא שלי. עם אלה הדברים נוכל להוסיף מה שכותב רבי יעקב קמינצקי. רבי יעקב קמינצקי כותב שבשעה שיעקב אבינו קיבל ציווי מאמא שלו ללכת לחרן, איפה הוא הלך? לישיבת שבע עבר לעוד 14 שנה. שמה הלך לישיבת שבע 14 שנה? בשביל מה? אמרו לך להתחתן, למה הוא נכנס עוד 14 שנה? אמר, אמא, עד עכשיו למדתי בישיבת שבע עבר איך מסתדרים עם יהודים. ללכת עם חרן, ללכת לחרן, להסתובב בין גויים, אני יודע איך מתמודדים. עם בן אדם שעובד עבודה זרה, בבית שלו יש עבודה זרה, יש טרפים, אני יודע איך מסתדרים עם זה, אני יודע מה עושים כשרואים טרפים, אני יודע מה אני עושים כשיש גנבים. הלך ללמוד בישיבת שבר, אומר רבי יעקב קמינצקי, עוד 14 שנה, ללמוד איך מתמודדים עם גויים, זה תוירו בפני עצמה. איך מקבלים, איך מתמודדים עם גויים? פחד, זה העמידה. ושבתי בשלום אל בית אבי, אם ככה בסייעתא דשמיא, נוכל להבין יסוד נפלא ביותר. בשעה שיעקב אבינו חוזר מחרן הביתה, אומרים לו שעשיו מגיע מולו. מה הוא אומר לעשיו? עם לבן גרתי ואחר הדתה. אומר רש"י, עם לבן גרתי ותרי"ג מצוות שמרתי. מה עשיו הוא ועדת הביקורת? מה אכפת לו אם הוא שמר מצוות או לא? מה אומר, נטור הכרת? כן שמרת מצוות או לא? מה זה מעניין אותו? אומר לו, לא. אבא אמר, והיה כאשר תריד ופרקת או לא מעל צוואריך. הוא אומר, אני לא ירדתי מהמצוות, נשארתי אותו דבר. מה אומר לו, עם לבן גרתי? מה זה עם לבן גרתי? ותרי"ג מצוות שמרתי. מה אתה מודיע לו? תגיד לו, שמרתי. שמרתי, תרי"ג מצוות. מה זה עם לבן גרתי? אז יש בבריס קרוב, הוא כותב, אמר יעקב לעשיו, אתה יודע איך אני נשמרתי? איך הצלחתי להישמר? שלא חטאתי, והיה לי שור וחמור. שהייתי בבית של לבן, הסתכלתי על לבן כמו שור, והילדים שלו כמו חמורים. אחד שמסתובב בין שברים וחמורים, אין לו שום בעיה להידבק מהם, נכון? נכון או לא? אחד שעובר בין לול צרנגולות, הוא מתחיל ב-6 בבוקר, גומר ב-4 אחרי צהריים. חוזר הביתה, מדבר אשתו, עושה לה קוקוריקו ככה על זה, קוקוריקו תביא בבקשה גבינה, לא מדבר קוקוריקו, כל הזמן נמצא שם בבתי קוקוריקו, אומר עד 4 קוקוריקו, הוא בא הביתה, אין קוקוריקו, הוא נורמלי. אומר יעקב, והיה לי שור וחמור, הלובון שלי היה שור, הבנים שלו חמורים, אם הסתכלתי עליהם, כמו שאתה לא לומד משור וחמור, לא למדתי ממנו. ככה מוביל בשם הרב מבריסק. אבל על פי מה שאמרנו פה, התשובה פשוטה מאוד. אתה יודע איך הצלחתי לשרוד? עם לבן גרתי, אתה יודע מה זה גרתי? אתה יודע מה זה ביור המילה גרתי? פחדתי. כשגרתי אצל לבן כל הזמן פחדתי. איזה פחד? בארץ מגורי אוביב. היה לי את הפחד של אבא שלי. עם הפחד של אבא שלי, עם זה עמדתי כל הזמן. זה הציל אותי מן החטא. פירוש הדבר שהיכולת להתמודד עם ניסיונות, איפה נמצא? במידת הפחד והירא. אם ככה נוכל להבין יסוד כל כך יפה. אומרים חז"ל, אלה תולדות יעקב יוסף. כל מה שהראה ליעקב אבינו, הראה ליוסף. ידע יעקב אבינו, אני הייתי במצרים, אני הייתי בחרן 22 שנה, מה יהיה אצל הבן שלי? גם הוא יהיה 22 שנה. אני לא יודע אם בחרן או ביוגוסלביה, אבל ודאי שיהיה בחוץ לארץ. זה היה בחול וזה היה בחול, זה לקח אישה בחול וזה היה לקח אישה בחול, זה נולדו לו ילדים בחול וזה בחול. מגיע יוסף, הולך לרדת יוסף 22 שנה, לאיפה? לערוות מצרים, לתואבה של מצרים. מה הדרך היחידה להעמיד את יוסף באפשרות כזאת שלא ייכשל בחטא? יש רק אפשרות אחת. וישב יעקב בארץ מגורי אביו. הוא הלך לגור במקום של הפחד. בשביל מה? אומרת התורה, אלה תולדות יעקב יוסף. כדי להחדיר ביוסף את מידת הפחד שהיה ליעקב אבינו. כי הוא לא ביקש והיה השם לי אלוקים. כי יוסף עכשיו נולד בתערובת של חסד ביחד עם דין, הוא לא דין לבד. כדי להתמודד עם המידה של החסד, צריכים להגביר עליו את הדין. אז יעקב ביקש דין, אם יהיה אלוקים עם הדין, והיה השם לי לאלוקים, אל תנהג איתי ברחמים, רק בדין. כשאתה רוצה לשלוח את יוסף למצרים בלא ברצונך, מה הדרך? לך תגור ליד יצחק אבינו. תגור שם בארץ מגורי אבי בארץ כנען. תגור שם 10 שנים, הוא יקבל את מידת הפחד. שהוא יקבל את מידת הפחד, זה יעצור את יוסף מלכתו. רבותיי, מגיעה גברת פוטיפר, ורוצה לחתו עם יוסף, מה הוא אומר לה? ואיך אעשה הרעה הגדולה הזאת? וחטאתי לאלוקים. מה זה וחטאתי לאלוקים? מידת הדין, אני מפחד פחד מוות. מידת הדין. רבותיי, מגיעים האחים שלו. מגיעים האחים שלו. הוא תופס אותם ומאשים אותם, מרגלים אתם, פרשת שבוע הבא, מרגלים אתם.
אחרי שלושה ימים הוא משחרר אותם, מה הוא אומר? ביום השלישי, זאת עשו וחיו, את האלוהים אני אראה. פחד! אני חי כל הזמן בפחד פה. זה המידה של יוסף הצדיק. רבותיי, כשהוא הולך לחתו, איזה דמות נראתה לו בחלון? דמותו של אביו. מה עכשיו? הפחד! אדם מהפחד, זה הדמות שכל אדם מונחת. ארץ מגורי אביו, הפחד של אבא שלו, זה מה שנכנס שמה. פירוש דבר, זו המידה שעמדה כל הזמן ליוסף. רבותיי, כשיעקב אבינו חוזרים האחים, ואומרים לו, תשמע, אבא, תדע לך, היינו אצל יוסף, הוא מלך במצרים. מה? הבן שלי מלך במצרים? מה, נשאר נורמלי, דתי עם כיפה? איך יכול להיות דבר כזה? כן, אבא, הוא שלח עגלות לשאת אותו. מה אומר? תגידו לאבא. אתה יודע איך נשארתי פה? שמני אלוקים! אלוקים שם אותי פה מושל במצרים. מה זה מידה? אתה יודע איך נשארתי מושל במצרים ולא התקלקלתי? כי שמני אלוקים, מידת הפחד נפתה אותי כל הזמן. אדם שמלווה במידת הפחד לא יכול לחתור שום דבר. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין מה אומר המהריד מבעל, תשובה מאוד יפה. כתוב בחז"ל שאחרי הניסיון של אשת פוטיפר, הוסיף הקדוש ברוך הוא ליוסף את האותי. עדות, אמרנו היום בשיר של יום, עדות ביוסף שמו בצאתו על ארץ מצרים. ביוסף. למה הוסיפו לו היי? אומרים חז"ל, אמר הקדוש ברוך הוא, אתה לא נגעת באשת פוטיפר, אני אוסיף לך היי. מה נתן לו היי? הוא קיבל שם חדש, שם יוד היי משם השם. מה זה שם יוד היי? שם יוד היי זה שם שעומד בני אדם שעומד בניסיון בעבודה מתוך העירה. מאיפה אנחנו לומדים את זה? כל מקום שכתוב יא, אומר רש"י בתהילים, מזמור סמכת על הפסוק סולו לרוכב בערבות ביה שמו, אומר רש"י, איפה שכתוב יא מופיע פחד. איפה? עזי וזמרת יא ואי ללשועה. מופיע בסוף פרשת בשלח, כי יד על כס יא, כותב שם התרגום, בדחלה, בדחלתה, דחילה, הכל נמצא בפחד. יא זה מידה של פחד. אדם שעובד בניסיון של עריות, איך יכול לעמוד בניסיון של עריות? אם יש לו מידה של פחד. מידת הפחד היא עוצרת אותו. ולכן כשעם ישראל חשדו בהם בעריות, מה הוסיפו להם? הוסיפו להם ה' בתחילתם וי' בסופם. לחנוך משפחת החנוכי, לפלו משפחת הפלוי, הוסיפו להם ה' בתחילתם וי' בסופם. המידה של יא זה מידה של פחד של מורה. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, כשיעקב אבינו גר איתו בארץ מגורי אביו, גר איתו אצל יצחק אבינו, החדיר ביוסף את מידת הפחד, ומידת הפחד הזאת נתנה לו לעמוד בניסיונות, זה הכוח שנתן לו לעמוד בניסיונות. אם ככה רבותיי, מאז הפך יוסף הצדיק להיות סמל לראש השנה. ראש השנה זה יום של פחד, זה ראש השנה. כותב אספסמס, לכל אחד מהאבות יש חג, פסח כנגד אברהם, שבועות כנגד יצחק, סוכות כנגד יעקב, ראש השנה כנגד יוסף. איפה זה כתוב? אומרת הגמרא מסכת ראש השנה דף י' א', בראש השנה יצא יוסף מבית האסורים ונעמד לפני פרעה, נקרא את זה בעזרת השם בשבוע הבא. שמעתי שתשמע חלום לפתור אותו. מה אומר לו יוסף? בלעדיי אלוקים יענה שלום פרעה. זה המלאכה של הקדוש ברוך הוא, אני כלום, אני כלום, אתה הכל, ריבונו של עולם, הכל ממך. זה ראש השנה. אומר השפת אמת, ראש השנה כנגד יוסף הצדיק. פירוש דבר, הוא זכה לראש השנה, יוסף הפך להיות סמל. מה זה ראש השנה? ראש השנה זה מידת הדין, זה ראש השנה. ביום כיפור זה מידת הרחמים, מידת רחמים, רחילת עוונות, זה יום כיפור, ראש השנה זה דין. הפך להיות יוסף הצדיק אחרי שיצא מאבא שלו, וחטאתי לאלוקים, את האלוקים אני אראה. המידה שלו של פחד נתנה לו להיות האבא של ראש השונה. יוסף הצדיק הוא היחידי מהאבות הקדושים שזכה להיות בבחינת אברך, אבא רך. מה הוא זכה? היחידי שיש לו תפילה. איזה תפילה יש לו? מוסף. אברהם שחרית, יצחק מנחה, יעקב ערבית, יוסף מוסף, זה שלו. היחידי שזכה שיש לו גם אחד מהספירות, זה שלו. הספירה השישית שייכת לו, אף אחד מהשבטים לא נכנס לספירות, הוא בספירות. אף אחד מהשבטים לא נכנס באושפיזין, רק הוא נכנס באושפיזין. אף אחד מהשבטים לא נכנס לארבעת המינים, היחידי שנכנס לארבעת המינים הוא יוסף. אתרו כנגד אברהם, שנאמר פרי עץ הדר, ואברהם אבינו הכתוב עליו זקן, ועל הזקן נאמר, והדרת פני זקן. אומרים הלולב כנגד יצחק אבינו, למה? כי הלולב נקרא בשם כפות מרים, זה השם שלו, ויצחק אבינו אמר לאבא שלו, כפות אותי על גבי המזבח, הלולב שלו. הדסים כנגד יעקב אבינו, למה?
כיוון שיעקב הינו השלישי בשבטים ובהדסים, באבות, והשלש שם שלושה הדסים, אומר המדרש, מה ההדס רכוש בעלים, אף יעקב רכוש בבנים. ערבה כנגד יוסף, אומר חזן, למה? מה הערבה כמלה לפני כולם? הראשונה שמתייבשת זה הערבה. ככה יוסף נפטר לפני כולם. בין כמה הוא נפטר? בין 110 שנים. יוסף, הפטירה שלו מופיעה בפרשת בראשית, בספר בראשית. למה בספר בראשית? פרשת שאחרי זה, בשמות כתוב, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב אישו בתור, אחרי זה כתוב, וימת יוסף, וכל אחד, וכל הדור ההוא, בפרשת שמות. למה יוסף נמצא היחידי בפרשת ויחי? אתם יודעים למה? כי המעלה שלו שהוא הממוצע בין אבא לבן, הוא נקרא אברך, הוא אבא ונמצא גם בן, יש לו שילוב של שניהם ביחד. אם ככה נוכל להבין דבר נפלא. ויהב, או כתוב בתורה, וישראל אהב את יוסף מכל בניו, אתה יודע למה? כי בן זקונים הוא לא כותב אחידה, הוא גם בן והוא גם זקן. איפה בן וזקן? הוא הבן של יעקב, אבל איזה נשמה יש בו? של יצחק אבינו, כזקונים בגימטריה 208, ויצחק בגימטריה 208. אתה יודע למה הוא אהב אותו? כי בן זקונים, הוא גם היה בן וגם נכד, נכנסה בו גם נשמה של יוסף וגם נשמה של יצחק אבינו. אז הוא גם בן וגם זיכונים, גם הסבא בתוכו, לכן הוא אהב אותו, זה המידה שלו. פרוש דבר, יוסף נכנס למידת הפחד. אם הוא נכנס למידת הפחד, אז הוא שייך למה? לראש השנה. אז ראש השנה, לפניו נעבוד בעירה ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד. עירה ופחד זה המידה של ראש השנה. כולם רועדים, כמו שאנחנו אומרים בסליחות הראשונות, זוחלים ורועדים מיום בואך, זה ראש השנה, היום שלפניו נעבוד בעירה ופחד. אם ככה בסייעתא דשמיא, נוכל עכשיו להתקדם לתחילת השיעור. אמרנו את הדברים שאומר המגלה עמוקות. יוסף בגימטריה אנטיוכוס, יוסף בגימטריה מלך יוון. מה הקשר בין יוסף לבין מלך יוון? נו, אז יש כאלה שקושרים את זה דווקא בפסוק האחרון בפרשה. מה הפסוק האחרון בפרשה? מבקש יוסף הצדיק משר המשקים. אם זכרתני והזכרתני, הוצאתני מן הבית הזה. נו, אומרת התורה, ולא זכר שר המשקים את יוסף, וישכחהו. מה רצו היוונים לעשות? להשכיב חם תורתך. עד יש לך כאן חיבור בין מה שרצו היוונים לעשות למה שקרה ליוסף. אתה רצית שיזכור אותך, לא זכר, זה להשכיב חם תורתך. מצאת חיבור בנקודה הזאת. אבל אנחנו בעזרת השם רוצים לעמוד על נקודה מאוד מאוד יפה. ישנה גמרא במסכת ברכות דף חב ב', חזל דורשים על הפסוק, רק ישמר לך ושמור נפשך מאוד פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, ופן יסורו מלבבך כל ימי חייך. והודעתם לבניך ולבני בניך, יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורב. אומרת הגמרא מסכת ברכות, מה להלן בעירה, באימה וברטט ובזיה? אף כאן באימה, בעירה וברטט ובזיה. אתה יודע? אומרת הגמרא, כמו שבמעמד הר סיני למדת בעירה ובאימה וברטט, אותו דבר שאתה עוסק בתורה. שאתה עוסק בתורה צריך להיות בפחד. מה עושה פחד? בשביל מה צריך ללמוד בפחד? רשי הקדוש מגלה לנו מה עושה פחד. אתה יודע מה עושה פחד? אומר רשי הקדוש בגמרא מסכת שבת דף למד א', דורשים חז"ל, אמר ריש לקיש, מהי דכתיב? והיה אמונה תיתך, חוסן ישועות, חוכמת ודעת, יראת השם מיוצרו. אמונה זה סדר זרעים, איתך איתך זה סדר מועד, חוסן זה סדר נשים, ישועות זה סדר נזיקין, חוכמת זה סדר קודשים, ודעת סדר טהרות. תסתכלו גם בעל הטורים, על הפסוק, כי בן זקונים הוא לא, כותב בעל הטורים, שיעקב לימד את יוסף חמישה מתוך שישה סדרי משנה. זקונים זה ראשי תיבות של זרעים, אחרי זה יש חנון זה נזיקים, ואחרי זה קוף זה קודשים, אחרי זה ישועות, ואחרי זה אמם. הכל הוא מביא לך, דבר אחד הוא לא לימד אותו, טהרות הוא לא לימד אותו, כי הוא לא נכנס במילה זקונים, אין את האותת. אבל חמישה מתוך שישה סדרים הוא לימד אותו, כך כתוב בבעל הטורים. אומרת הגמרא, למדת חמישה, שישה סדרים, ואפילו אחי, איך הפסוק מסתיים? עירת השם היא אוצרו. אומר רשי, אפילו אחי, עירת השם היא אוצרו. אם יש לך עירה, יש לך את האוצר. אין לך את העירה, אין לך את האוצר. למה? אומר רשי, כי עיקר החשוב בעיניו, מה זה העירה, זה יעזור לו לזכור את מה שהוא למד. אדם שמפחד, זוכר. אדם שלא מפחד, לומד בלי פחד, לא זוכר. כך כותב רשי. הגמרא מלמד אותנו. אתה לומד מה? חוסן, ישועות, חוכמה, ודעת, הכל. אם יש לך יראת שמיים, תזכור. אין לך יראת שמיים, לא תזכור.
אם ככה בסייעתא דשמיא אומרת לנו המשנה במסכת אבות, רבי חנינא בן דוסא אומר, כל שיראת חטאו קודמת לחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. אתה רוצה לדעת איך החוכמה מתקיימת? אם יש לך יראה, זה אומרת המשנה, כל שיראת חטאו, יש לך יראת חטאו קודמת לחוכמתו, אז החוכמה מתקיימת. למדת חוסן ישועות, חוכמה ודעת הכל. יש לך יראה, יש לך זיכרון. אין לך יראה, אין לך זיכרון. אם ככה בעזרת השם, אמר, זה עד כאן הדברים שאמר האדמור מבל שליטה. על פי זה ניתן להוסיף דבר נפלא ביוסף של החתם סופר. אומר החתם סופר בתורת משה, המנורה בנויה על מה? שלושה קנים ושלושה קנים ובאמצע קנה מרכזי, וכולם מסתכלים אל הקנה המרכזי. אמר החתם סופר, ששת הקנים כנגד שישה סדרי משנה. חוסן, ישועות, חוכמה ודעת, עירת, הקנה המנצעי מהו? עירת השם היא האוצרו. פירוש הדבר, שכל מי שלומד את כל המשניות, זרעים, מועד, קודשים, טהרות, הכל תלוי במה? אם הם יאירו אל מול פני המנורה, הם יסתכלו על עירת שמיים. אם יש עירת שמיים, יש הכל. אם לא, לא שווה שום דבר. אם ככה, בסייעתא דשמיא, נוכל להבין דבר נפלא. אדם שהוא ירא, המידה הזאת של העירה, מה הוא? אומרים חז"ל. אדם שיש לו עירה, אדם שיש לו עירה מחז"ל, הוא האדם המושלם. אדם שאין לו עירה, למה הוא דומה, אומרת הגמרא? לאדם שמסרו לו את המפתח של הכספת הפנימית, ואת השער החיצוני, מחז"ל לא נתנו לו. כך אומרת הגמרא, נתנו לו את המפתח החיצוני, לא נתנו לו, ואת המפתח הפנימי נתנו לו. מה זה שווה? אדם שיהיה לו את הכניסה, שיהיה לו את הכניסה להיכנס, להיכנס מבחוץ, אם אין לו את הכניסה מבחוץ, מה עזור לו מבפנים? פירוש הדבר, שהדבר המרכזי שואל לך את הדלת החיצונית, מה פותח את הדלת החיצונית? עירת שמיים, זה הפתיחה. כותב החידושי ערים, בשם, מביא השפת אמת בשם החידושי ערים, בחנוכה שנת תף ריש למדלת, אומר השפת אמת, נר חנוכה מצווה להניח על פתח ביתו מבחוץ. למה פתח ביתו מבחוץ? אמר החידושי ערים, למה פתח ביתו מבחוץ? כדי ללמד אותך שהנרות של חנוכה, מה המטרה שלהם? להביא ליראת שמיים. להביא ליראת שמיים כדי שתקבל את המפתח החיצוני, כאחד שאין לו יראת שמיים. למה הוא דומה? אחד שיש לו מפתח פנימי ומפתח חיצוני אין לו, והתפקיד שלך הוא לתפוס יראת שמיים. רבותיי, אם ככה בסייעתא דשמיא, הגענו לימי החנוכה. חנוכה. כותב הבך, איך נכנסו יוונים לתוך היכל? איך היוונים הצליחו להיכנס לתוך היכל? הוא כותב הבך, אתה יודע איך? בגלל שהכהנים זלזלו בעבודה בבית המקדש. מאיפה אנחנו יודעים שזלזלו בעבודה בבית המקדש? מאיפה אנחנו יודעים? יש על זה גמרות. יש גמרה מסכת סנהדרין, שאדם חדים חז"ל, שאחד רחב על בהמה בשבת, אומרת הגמרה, מה עשו לו? הגמרה מביאה כל מיני סיפורים שקרו בימי היוונים. הסיפור הכי מפורסם היא משמרת בילגה. משמרת בילגה, הבת של ראש משמרת כהונה הלכה ונישאת את סרדיות אחד ממלכי יוונים. אומרת הגמרא, אתה יודע למה כנסו אותה? דעה אחת אומרת הגמרא, אתה יודע למה כנסו? למה? כי היה לו בת אחת שהלכה ונישאת את סרדיות אחד ממלכי יוונים. אתה יכול לתבוע בן אדם, חכמנה ליצן, יש לו בת שהלכה והתחתנה מיווני, אתה תובע ממנו משהו? הנה מי אומרת הגמרא, משמרת בילגה תמיד מאחרת לבוא, תמיד היא מאחרת. מה זה מאחרת? מתי מתחיל המשמרת? יום ראשון בבוקר, 4 בבוקר מתחיל המשמרת. אף פעם לא הגיעו בזמן. משמרות כהונה אחרות היו באים הכהנים כבר ביום רביעי לירושלים, יושבים ברמדה, אחרי רמדה, אחרי זה מגיעים לעבודה. מתי? במוצאי שבת הם כבר שמה. אלה אף פעם לא הגיעו בזמן. תמיד יש להם זמן. הגיעו יום ראשון אחרי צהריים. כן, מה נשמע? איך הולך? הכל בסדר? מה קרה? איפה הייתם? היה פנצ'ר החמור, היה פנצ'ר ברגל, החלפנו לו צמיגים. תמיד היה להם תירוצים. תמיד מאחרת לבוא. שמעתי פעם פירוש, זה שהמשמרת מאחרת לבוא, זה נתן בת שניסתה לסרדיות אחד ממלכי יוונים. זה מה שנתן. למה? התשובה פשוטה, אם הילד רואה שאבא שלו בשמונה יושן, כשהתפילה מתחילה בשמונה, ואבא שלו מגיע בשמונה ועשרים, אחרי שהוא נמתח רבע שעה התעמלות בוקר, נמתח, מגיע, בקיבה סוס פרו הגיע גם הסוס הזה, הוא אומר, אז מה אתה רוצה, למה שהבן שלך לא יבוא בעזרת אבותינו? הוא גם יכול לבוא, מה קרה? אבא שלי התקדם רבע שעה, אני רבע שעה אחריו, אנחנו בסדר, כל אחד מתקדם רבע שעה. אם האבא שומר מסורת, הבן כבר שומר משקל. תדע לך, כל אחד שומר, השאלה על מה שומר. אם אתה מתחיל לזלזל במשהו, מזה מגיע הזלזול. לכן קוראים ליוון יוון, למה? כי התחלה אדם מזלזל קצת, בקטנה מה שנקרא, זה היוט של יוון. אחרי זה זה מתרחב, נהיה וב, אחרי זה נהיה כזה ארוך כמו נוסופית. הכל מתחיל מה שנקרא בעברית בקטנה, הכל מתחיל בקטנה. אז אתה יודע מה? בימי היוונים התחילו לזלזל.
אדם שמזלזל הוא לא מפחד מהקדוש ברוך הוא. כי אחד שמפחד מהקדוש ברוך הוא לא מזלזל. מאיפה אנחנו יודעים? ניקח דוגמה. הרב מבריס זכר צדיק לברכה. אתם יודעים כמה זמן היה אומר קריאת שמה? כמה זמן על השעון? הרב מבריס היה אומר קריאת שמה. 20 דקות על השעון. מאל מלך נאמן עד השם אלוקיכם אמת, 20 דקות על השעון. למה? הוא היה חושש לבטא כל חד וכל עין. לשמע, עד שיעשה שמע. היה חוזר על זה, עד שבטוח חתך את המילים כמו שצריך, 20 דקות. יום אחד בא אליו, תלמיד חכם מופלג. אמר לו, כבוד הרב, 20 דקות? ככה צריך לעשות את זה? 20 דקות? ככה צריך לעשות? עם מה צריך ככה לעשות? אני מתחיל לעשות את זה. כתוב בתורה שצריך לדקדק באותיותיה. אבל לא ככה 20 דקות. אם הרב אומר שכך צריך לעשות, אני גם אתחיל לעשות ככה. החופץ חיים אמר שאדם יכול להגיד 200 מילים בדקה. ככה בדק החופץ חיים. כמה מילים יש בקריאת שמה? 245. מה? 250 מילים. 245. יופי, 250. אז אם 200 מילים בדקה, כמה זמן לוקח לגמור קריאת שמה? דקה ורבע. נו, אבל אתה אומר שמה ישראל, אתה מבקש. השם, היה הובה ויהיה, אלוקנו, תקיף ויכולות, השם, אחד. לוקח זמן, לא? אז זה גם לוקח זמן. אז זה לא יכול להיות דקה ורבע, נכון? ברור שאין כבודם, אתה אומר את זה בשקט. אחרי זה באבת. בכל לבבך, שני צריך. בכל נפשך, תן נפשך. בכל מודך, אתה צריך לדמיין, יורים בך, נפשך. בכל מודך, שוד. אני לא שם, הכל הנותן, יופי, אתה מדמיין, לוקח זמן. אז כמה לוקח? כמה לוקח? כמה? 3 דקות, עד פה. כן, אני לא אומר, יש כאלה 5 דקות. ממוצע, אם דקה ורבע צריך לקחת, לקחת כפול, 3 דקות, יצאת ידי חובה. נו, אז מה זה? אז מה זה הוא שאל אותו? מה 20 דקות? 4 דקות, מה 20 דקות? אמר לו הרב מבריסק, אני אגיד לך. אומר, כמה כסף יש לך עכשיו בכיס? אמר, יש לו 500 שקל בכיס. שאל אותו הרב מבריסק, תגיד, כל כמה דקות אתה בודק את הכסף? אתה בודק כל רגע מאחורה, הם פילחו לך את הכסף או לא? אמר לו, מה פתאום? למה שאני אבדוק? אומר, 500 שקל, זה עבודה של יום. עבודה של יום, אתה מתחיל לעבוד 8, גומר ב-5-6, זה 400 שקל ביום. מה, מישהו בא, אתה תעלה באוטובוס, מישהו נדפק אליך מאחורה, מגרד לך את הכיס, אפילו לא שמת לב, מקפיץ לך את ה-500 שקל החוצה, למה אתה לא בודק כל רגע? הוא אומר, הרב, 500 שקל, מה אפשר לחשוב? אם יגנבו, כנראה הוא צריך כסף בשביל משהו. אז שיהיה לו מעשרות. אני לא מפחד, לא נורא, לא בגדיל. שאות הרב מבריץ, ומה אתה עושה אם יש לך 2,000 שקל מאחורה? הוא אומר, גם אני לא בודק. בכלל לא אומר, לא, יכול להיות שלפני שאני נכנס לאוטובוס, אני בודק אם זה נמצא. כשאני יורד, אני גם בודק אם זה נמצא. כן, אבל לא יותר מזה, לא יותר מזה. שאות הרב מבריץ, ומה תעשה אם מישהו נותן לך מתנה? 20 יעלומים, כל יעלום, קרת נקי, נקי, שווה מיליון דולר. קרת נקי, מיליון דולר, 20 יעלומים, כמה זה? 20 מיליון דולר. איפה אתה שם אותם? מאחורה אתה שם אותם? בכיס האחורי, איפה שה-500 שקל, איפה אתה שם את זה? איפה? אתה שם אותם בחליפה פה מקדימה, פה מקדימה אתה שם את זה, סוגר החליפה, שם זה גרטל, מה שבטוח, בטוח, נכון או לא? הייתם פעם בבורסה ליעלומים, הייתם פעם בבורסה. שם כולם הולכים עם הקופסאות של העלמים, יש להם תיק שמים, הכל קשור להם עם שרשרת למכנסיים. קשור להם, קשרת לחגורה, עם התיק, ככה הם הולכים כל הזמן. ב-18, כל הזמן, הם מחזיקים כל הזמן את התיק. יש שוט באמצע ולמלשין, מה זה תיק בו? יסחוב אותו עם ה-18. אין, הם קשורים כל הזמן, קשור. העלמים יש בתוכו. אני אסיין, זה דבר מדהים, איזה יופי. אם יש לך דבר כזה, אתה יודע מה? סוגר החליפה, שם הזה גרטל והולך בשילוב ידיים, כל רמת גן, אתה הולך ככה. כמו באמצע שיר בריכוז בגן העירוני. למה? יש לך יעלומים, 20 מיליון! אמר לו הרב מבריסק, אני לא יודע להגיד לך איך אומרים. בשבילך קריאת שמה זה 400 שקל. זה קריאת שמה. מקסימום פילחו, פילחו. לא קרה כלום. לא קרה כלום. אז מה? אז אמרת וחרף. צריך להגיד וחרה. אף, מהרת, אמרת וחרף. אז מה קרה? אז אמרתי וחרף. אפשר לחשוב, מה, הקדוש ברוך הוא לא הבין את הטקסט? הבין, אז אמרתי במקום וחרף, אמרתי וחרף. בשבילך קריאת שמע 500 שקל. בשבילי 20 מיליון דולר. אז אני בודק כל רגע אם לא פילחו לי איזה מילה.
אני בודק, לא אומר לך שככה צריך לעשות, אבל זה הערך של מצווה. אדם שמפחד, הוא ירא ממצוות, אז הוא כל הזמן בודק אם לא פילחו לו את זה. כלפי מה הדברים אמורים? היוונים רצו לעשות בדבר אחד בעם ישראל, להשכיחם תורתך. איך אפשר להשכיח תורה? איך אפשר להשכיח תורה? יש אפשרות להשכיח תורה? יש רק אפשרות אחת. אם כתוב לנו שיש לך חוסן וישועות ואמונה ודעת, עירת השם היא אוצרו, אומרת הגמרא, אם יש לך עירת שמיים, יש לך, ואם אין לך עירת שמיים, אז מה? אין לך. פירוש דבר שאם יש לך עירת שמיים, אתה זוכר. אין לך עירת שמיים, אתה לא זוכר. אז מה רצו היוונים לעשות? מה הם רצו? להוריד את העירה. תפסיקו לפחד. מה הפחד הזה? מה הלחץ? מה קרה? צריכים לבוא לתפילה בשעה 8, ברבע לשמונה צריך להיות שם, בעשרה לשמונה. מתחילה התפילה בשבע, צריך להיות בעשרה לשבע. מה קרה? אז מגיעים בשבע וחמישה, מה קרה? אפשר לעלות? מי שיודע לדלוק טוב, יודע לתמרן, ברוך השם. מקסימום יש השלמות בחזרת השעת. מה הלחץ? להוריד את הלחץ, לא לפחד. אם אתה לא מפחד ואתה מאחר לעבודה בבית המקדש ואתה מוריד פחד, אם אין לך פחד, מה זה גורם לך? שאתה כבר לא זוכר את התורה, זה להשכיחם תורתך. איך מחזירים את זה? הקדוש ברוך הוא עושה נס בפח השמן. מה עושה שמן? אומרת הגמרא במסכת אוריות, זיתים, מי שאוכל זיתים, שוכח את התורה. מי שאוכל שמן זית, מה עושה? זוכר את התורה. יוצא ששמן זית בא לזיכרון. זה תשובת המשקל להשכיחם תורתך. אז מה עושים? חנוכה, המצווה היחידה שיש עיקר המצווה, יש מהדרין ומהדרין מן המהדרין. למה צריך את כל זה? מה התשובה? כדי לתת תשובת המשקל להשכיחם תורתך, שירד בגלל מה? בגלל חוסר עירה. אז מה אתה עושה? אנחנו מהדרים במצוות. אדם שמהדר במצוות שיש לו לחץ, קיימתי את המצווה, לא קיימתי את המצווה, אז מה הוא עושה? כל הזמן הוא פוחד, הוא מחפש להחביר על עצמו, כדי להיות בטוח שהוא מקיים את המצווה. זה נקרא תיקון לחנוכה. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין מה קרה בין יוסף לבין יוון, למה יוסף הוא כנגד יוון, מה הוא כנגד אנטיוכוס, מובן טוב מאוד. כי מה שרצה אנטיוכוס זה לצנן את כל המהות הזאת של קיום המצוות, שלא יהיה פחד. יוסף הצדיק איפה גר? בארץ מגורי אביו, בארץ כנען. מה זה ארץ מגורי אביו? ארץ של הפחד של אבא שלו. למה? כי יוסף המידה שלו פחד. יוסף קיבל את התולדות של אבא שלו. אבא שלו היה תפארת, מידת הדין ביחד עם מידת החסד. הוא נולד מרחל שהייתה דין, הוא נולד מלאה שהייתה רחמים, אז היה מעורב בשניהם. אבל כדי ללכת בחוץ לארץ, אלה תולדות יעקב יוסף, כדי להיכנס לחוץ לארץ, תכים להכניס את מידת הפחד. איפה מקבלים את הפחד? המידה הזאת נמצאת איפה? בארץ מגורי אביו. אז הוא יכול להגיד, איך אעשה הרעה הזאת וחטאתי לאלוקים? אם יש לי פחד מהקדוש ברוך הוא, אני לא עובר עבירות. זה היסוד הגדול של חנוכה, וזה נמצא אצל יוסף. אומר אחידו, כך מביא הרוקח, לכן יוסף רמוז איפה? יוסף רמוז, כי בן זקונים הוא לא. זקונים, אומר החידה, זין קנים. מה זה זין קנים? זין קנה המנורה קשור ליוסף. איך הוא קשור ליוסף? כי המנורה מסמלת את העניין של פחד, מסמלת את העניין של המורה. זה מה שנאמר כאן. זה היסוד של הניצחון על היוונים. מה היה? הכניסו בחזרה מהדרין ומהדרין מן המהדרין. פחד מקיום המצוות, חס וחלילה שלא לזלזל בשום מצווה. זה היסוד הגדול שמלמדים אותנו רבותינו. ממילא בסייעתא דשמיא נוכל להבין שבן אדם רוצה להישמר משכחת התורה, יש רק דרך אחת. מה? את האלוקים אני אראה. תכניס יותר פחד לך, תכניס בעצמך יותר פחד מורה מקיום המצוות, ובזכות זה בעזרת השם נזכה שיבוא עלינו החג הזה בהתעלות רוחנית, ונזכה כולנו בקרוב ממש לראות את אהרון הכהן מדליק את המנורה בבית המקדש, שיבונה במהרה בימינו אמן.